אז מה קוראים כאן את חגי, והיום אני עומד איתו את המשקה שראיתי בהרבה מאוד סרטונים, דוקטור פפר. אל תדאגו, זה כשר? רואים את המילים הפוכות? סוג של רואים. טוב, בוא נפתח. אוי, זה קשה מאוד. חכו. אוקיי, זה מוציא כאלה. וואי. הטעם? מוכתב לילה נכון שכל הנבואות. מה זה? יש לזה טעם של מסטיק? לא, רגע, חכו שנייה. כן, יש לזה טעם של מסטיק. אבל טעים דווקא, קצת. גם יש לי לייזר חדש.